נותנים לנו צמד מילים, למשל גבוה נמוך. מבקשים שנמצא עוד צמד עם אותו הקשר. זה בעצם בוחן חשיבה אנלוגית. זה הרבה נקודות במבחן. אז בואו נדבר על אחלה דרך לפתח חשיבה אנלוגית. יש לנו אפליקציית אנלוגיות. היא כיפית ועוזרת מאוד לפתח חשיבה אנלוגית. לפעמים זה יהיה ממש קליל, כי זה גם נועד להכניס אתכם לעניינים. לפעמים זה מאתגר, בשביל זה גם אפשר לשתף חברים. תעשו בקורס ביחד עם חברים אתגר אנלוגיות יומי. תפתחו קבוצת וואטסאפ של האתגר היומי. כל יום, כל אחד מכם מסמן וי ברגע שהוא פתח 5 אנלוגיות. לא נעים להישאר מאחור. ככה תראו שאתם כל יום על זה ועפים על זה. זה שכל יום תפתרו כמה אנלוגיות, זה כמו לעשות עליות בטן או פלנק. אף אחד לא אוהב לעשות פלנק, אבל כולנו אוהבים שבסוף יש ריבועים בבטן. תרגלתם אנלוגיה וטעיתם? תכינו לכם קובץ אנלוגיות. תרשמו כל אנלוגיה שטעיתם. מה הצמד? מה הקשר הנכון בין המילים? תמציאו עוד צמד עם אותו הקשר. זה הציל תלמידים שלי במבחן. כי הדבר שיפה בקשרים של אנלוגיות, הם חוזרים על עצמם שוב ושוב ושוב. רגע, אז יש קשרי אנלוגיות שחוזרים על עצמם? כן! ואנחנו ריכזנו לכם במראטון את הקשרים הכי נפוצים. זה כמו לתת לכם שליפים לקראת מבחן. נצלו את זה והרווחתם שאלות מתנה.